אני שמח מאוד שאתה שמח מאוד. אני שמח גם לשמוע שהשביתה הזאת נמנעת ושאנחנו פותרים את זה ומתחילים שנת לימודים, אנחנו אומרים אצלנו בעזרת השם עם כולם, זה דבר מאוד מאוד חשוב, ואני מברך על שיתוף הפעולה, חשוב מאוד. באמת מגיע תודה רבה מאוד לשר איש, הוא עשה שמיניות באוויר שאומרים כדי להצליח ולהגיע את הרוחות, וגם בסופו של דבר השר סמוטריץ' מצא את הפתרון הגואל על מנת להגיע להסכמות מבלי לשבור את מסגרת התקציב. טוב, אני אגיד לך, לרבע את המעגל הזה, או לרבע את המשולש הזה, זה לא הדבר הכי פשוט שאפשר לעשות, ואני מברך את שר החינוך קיש ואת שר האוצר סמוטריץ' ואותך, רן ארז, על זה שהצלחתם באמת להשיג את התוצאה הזאת. פחות או יותר, אבל אל תגלה לאף אחד, זה בסדר. הרבה ברכה, ובאמת תהיה שנת לימודים מוצלחת. תודה רבה לכם.